שלום, בוקר טוב אדוני. כאמור, אנחנו שמחים שחזרת אלינו, שמחים תמיד לארח אותך ומודים לך על כך שבאת אלינו. באירועי שבת תרבות שלפני יום העצמאות, אני תמיד פותח עם אותה שאלה. האם הצבא של ישראל, רגע לפני יום העצמאות השנה, טוב יותר מאשר היה ביום העצמאות בשנה שעברה? אני חושב שהדבר מובן מאליו. הסיכוי של הפועל באר שבע לקחת אליפות הוא עצום. זה לא היה בשנה שעברה. זה לא סיכוי, זו ודאות. כן. תראה, הסתכלות על מצבה של מדינת ישראל מחייבת סקירה מאוד רחבה. אבל לשאלה הישירה, התשובה הישירה היא כן, מצבה יותר טוב. עכשיו, איך אומרים את הדבר הזה כשיורים פצמרים לפני יומיים ו... מה עוד? כלום. והמה עוד כלום הוא בעיניי הדבר המשמעותי בהסתכלות החיצונית למדינת ישראל. אבל אני חושב שיש מדדים שבהם מצבה של מדינת ישראל הוא פחות טוב, והם דווקא נוגעים להסתכלות הפנימית לתוכחה של מדינת ישראל, נושאים חברתיים, נושאים ערכיים, נושאים תרבותיים וכיוצא באלה. כי מבחינה גיאו-אסטרטגית, איראן שעמדה במשך שנים על סדר יומה של מדינת ישראל, עומדת פחות על סדר היום ברמה התקשורתית, זה לא אומר שברמה המעשית היא ירדה מהצורך להתבונן בה ולהתכונן לה. אבל סוריה שקועה בשלה, מצרים נלחמת בטרור ושיתוף הפעולה איתה הוא יוצא מן הכלל, ירדן עסוקה בבעיותיה, בלבנון שקט כבר עוד מעט 10 שנים אל מול מדינת ישראל. יש לנו שתי בעיות שמלוות אותנו מאז ומתמיד, זה הפלסטינים ביהודה סליחה? לא, בבקשה, לא, תמשיך דני. יהודה ושומרון ורצועת עזה שצריך לטפל בהן. רגע לפני שאנחנו צוללים לתוך האקטואליה ואנחנו מנצלים את המומחיות שלך, אני בכל זאת נשאר. יום העצמאות, יום הזיכרון. ושאלה אישית, כשתחריד צפירת הזיכרון ביום הזיכרון בבוקר, בשעה 11 בדיוק, לשתי דקות, את שלוות החיים בישראל, תוך שאתה מרכין את הראש, על מה חושבים? על התמורה והמחיר, או על המחיר והתמורה. התמורה היא עצמאות. מהי עצמאות בסופו של דבר? היא אי-תלות. אי-תלות באחרים, במובנים הקיומיים, היומיומיים, הביטחוניים, הכלכליים והאחרים. אז אין עצמאות מוחלטת, אנחנו תמיד תלויים בצורה כזו או אחרת או מחוברים לאחרים על מנת להשיג את המידה הראויה של עצמאותנו. אבל לעצמאות הזו יש מחיר. וכשאני אעמוד בהר הטייסים ביום הזיכרון, אז יחלפו לנגד העיניים מאות חברים שנפלו בדרך. והם לא איתנו, והם לא עומדים על ההר, ולא רואים לאן הגענו, בין היתר, בזכות התרומה האישית של כל אחד. אבל זה לא הטקס היחיד. השבוע הזה הוא שבוע. זיכרון זה לא דבר שמציינים אותו ביום אחד, ואחרי זה הוא נעלם. אני פוגש את החברים שלי מאז, אז אנחנו כל פעם מעלים מחדש את שמם וזכרם של החברים שלא איתנו באותם מפגשים. כן, והמחיר הוא גדול, ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ שהמחירים האלה ייעלמו מההוויה הישראלית, יצטמצמו, יקטנו. יחד עם זאת, לדעת שבעת הזו נצטרך להמשיך לשלם מחיר בשביל לצעוד מיום עצמאות אחד למשנהו. חוזרים כאמור לסדר היום החדשותי של ישראל. שבוע, נקרא לזה, מדאיג מאוד בגזרת עוטף עזה. עוד מנהרה התקפית שמתגלה,
ירי פצמרים שחוזר במספרים כבר שהם לא מבוטלים, אתמול נפילה בשטח פתוח, אחרי עוד התראה בליל שבת. כל הצדדים אומרים, אין לנו אינטרס להסלים את המצב, אבל המצב כך נראה כמעט מסלים את עצמו. כן, האמירה שאין לצדדים אינטרס ברמה התיאורטית היא נכונה. ברמה המעשית, לפעמים חוסר האינטרס מוביל להידרדרות, כי דברים כאלה, אתה יודע איך הם מתחילים, אתה אף פעם לא יודע איך הם מסתיימים. שהרי אותו פצמר טועה שהחמאס יירה וחס ושלום יפגע במקום שיגרום לנזק ולנפגעים רבים בנפש, אנחנו לא נוכל להישאר אדישים. יש פה שאלה עקרונית, האם חילופי האש הם פתרון ארוך טווח? והתשובה שלי היא חד משמעית לא. לא להחליף ירי פצמרים וחיל אוויר תוקף בלילה, ומחר הם יגיבו כי חיל אוויר תקף. הפינג פונג הזה בסופו של דבר יכול להיגמר באירועים כדוגמת אלה שראינו בשנים האחרונות. שלוש המיני מערכות האחרונות בעזה, גם עופרת יצוקה, גם עמוד ענן וגם צוק איתן, ישראל למעשה נגררה, היא לא הובילה את המהלך. חמאס גרר את ישראל פנימה בפעילות שלו, ישראל לא יזמה. אומרים, גם במערכת הפוליטית, אולי גם במערכת הצבאית, שאולי נדרשת פה איזושהי החלפת דיסקט. האם צריך, יכול להיות שצריך פה לצאת למהלך יזום? אבל אתה מבין שה-state of mind, קו המחשבה, שגם אתה מבטא אותו עכשיו, אנחנו צריכים לצאת למהלך יזום. איזה מהלך? צבאי או מדיני או אחר? כי אנחנו מדברים במובנים של לצאת למהלך צבאי. כשמתגלה מנהרה אחרי מנהרה, אפשר לדבר על מהלך מדיני עד מחר, לא, אבל לא. הפלסטינים חופרים. לא אמרתי, אני דיברתי עכשיו קודם כל לצאת למהלך. למהלכים יש כל מיני אפשרויות של מהלכים. כשמתגלה מנהרה ומתגלה עוד מנהרה, ותתגלנה כנראה עוד מנהרות, לפחות לפי מה שפורסם, כמה הם חופרים וכמה הם בונים, אין ספק שהחמאס מכין לעצמו איזה אמצעי שהוא חושב אותו לאסטרטגי, על מנת להפתיע אותנו במקרה והדברים יידרדרו. ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ בשביל למנוע את זה. עכשיו, אני לא חושב שצריך לצאת למהלך יזום אם אין לנו מטרות ברורות ומוגדרות. והמטרה הברורה ומוגדרת זה לא לצאת למהלך יזום ובעוד שנתיים לצאת לעוד מהלך יזום. אלא צריך, אם יוצאים למשהו, להבין מה אנחנו רוצים להשיג. אוקיי, יכבשו את עזה במהלך יזום, ימוטטו את המנהרות, ומה למחרת? צריך לחשוב על הלמחרת ולפי זה לגזור את ההתנהלות שלנו היום. ואני שומע כמוך וכמו כל הציבור הזה, את אלה שקוראים למוטט את החמאס ולרסק את עזה ולפורר את המנהרות. כן, אף אחד מהם לא יילחם בעצמו שם. אף אחד מהם. גם אף אחד מהם לא ייתן את הדין וחשבון על מה שהוא מדבר עליו. ואני גם שומע את הקולות המתונים שיושבים דרך, חלקם יושבים בתוך ממשלת ישראל. ואני מאוד מעריך את היכולת שלהם לנהל את הדברים, את הדברים בשיקול דעת, ולא להיגרר לכוחניות שלא הוכיחה את עצמה כל הזמן. במקרים מסוימים צריך נכון להשתמש בכוח. ואני בכלל אומר, כל יד שמורמת עלינו צריך לגדוע אותה. יותר מעשור אחרי ההתנתקות, ואתה היית רמטכ"ל ההתנתקות, כן. אפשר לומר בפרספקטיבה, שזו הייתה טעות? פרספקטיבה? של מי? שלי יותר. לא. בפרספקטיבה של אחרים שיגידו הם. אתה יודע, ההתנתקות מזכירה לי את הסיפור על האונייה אלטלנה. מהרגע שחירות עלו לשלטון, התברר שאלטלנה היו עליה 100,000 אנשים. היא טבעה פשוט מכל אלו שהיו עליה. שהם לא היו, היו עליה 10 אנשים. אז אני גם, אותו דבר אני מתייחס ל... לא, אבל אם אנחנו, אם אני מקשה, ואני אומר לפני ואחרי. לפני ואחרי, כן. לפני לא היה ירי. לא נכון. לא, תלול מסלול עד תל אביב.
אלה היו קסאמים, אלה היו רקטות פרימיטיביות כמעט מייצור ביתי. אחרי ההתנתקות, כמעט חצייה של מדינת ישראל נטול לגחמות של אסמאעיל הנייה. לפני 100 שנה לא היו מטוסים ועכשיו יש. זה שלא היו לפני 16 שנים רקטות והיום יש, מעיד בסופו של דבר על זה שגם הצד השני לא קופה על שמריו. וקצב התפתחות הרקטות, גם שהוא לא מהיר במיוחד, הוא קיים אצלם. רוב הרקטות שנמצאות בעזה הוברחו. ההברחות מתחת למנהרות שהיו קיימות משנת 2000, הראשונות התגלו עוד לפני 2000. לכן, הוויכוח להתנתקות הוא ויכוח פוליטי, הוא לא ויכוח צבאי נקי, הוא לא ויכוח ביטחוני נקי. דני חלוץ, לו ישראל עדיין נמצאת בגוש קטיף. היו טילי גרד מאיימים על באר שבע ועל תל אביב? לו ישראל נמצאת עדיין בגוש קטיף, אתה יודע, זו שאלה היפותטית, שהתשובה לה היא היפותטית, ואני לא עוסק בהיפותזות. למה? כי אי אפשר לבחון. אי אפשר לבחון את המציאות הזו בראי של היום, אלא תחת כל מיני הנחות שאת כל אחת מהן אפשר לסתור. זה כמו לשאול מה היה קורה אם הבריטים לא יוצאים ממדינת ישראל. אז שאלות שבאמת לתת להם תשובות אינטליגנטיות, לי קשה, אבל יש אינטליגנטים ממני ויכול להיות שהם יתנו. כאמור, מדינת ישראל אחרי שלושה סבבי לחימה בעוטף עזה, ועכשיו עומד לצאת גם דוח מבקר, שנקרא לזה מציג נתונים מדהיגים מאוד על איך התנהל המבצע האחרון, צוק איתן. יותר מ-50 יום ישראל פעלה, התוצאות ידועות. עכשיו אומר המבקר, הקבינט הוסתרו ממנו דברים, הדרך שבה הרמטכ"ל, שר הביטחון וראש הממשלה הסתירו לכאורה דברים, חומרת המנהרות ומה באמת המצב המודיעיני שם. מזכיר נשכחות? כן, דוח המבקר בוודאי מעורר אצל כמה אנשים שאלות עם עצמם ותהיות וגם חששות. אתה יודע, זה מזכיר לי, הייתה אחרי מלחמת לבנון השנייה, הייתה תוכנית שקראו לה הביתה, תוכנית עבודה, שנבנתה על ידי ראש הממשלה המכהן וחבר עוזריו, איך להדיח את ראש הממשלה אהוד אולמרט מתפקידו. ועכשיו עושים לו הביתה משל עצמו. למרות שאני לא פוסל את האפשרות שמקורבה ומאלה שהדליפו את הדוח בשביל להכין את הרקע ולפסול אותו עוד לפני שהוא יפורסם. אתה אומר, מקורבי ראש הממשלה... אני לא פוסל את האפשרות, אמרתי. שהדוח שזה הודלף על ידי אנשים בסביבה בשביל... כדי לעקר את המסקנות הקשות שבתוכו. בוודאי, בשביל להשפיע, יצאו בביקורת חריפה על המבקר, כי אמרו שהוא לא ראוי והוא לא... דני חלוץ, זו חתיכת קונספירציה, מה שאתה מציג. ברמה האישית. אמרתי, אני לא מוציא מכלל אפשרות. אני למדתי שבארץ הקונספירציות, קונספירציות זה לא דבר קונספירטיבי. עכשיו, מה אתה שומע שם? יש תוכנית, והתוכנית היא בדרך כלל אומרת, מדליפים קצת בשביל להיות מוכנים לקראת יציאת הדוח, ומי שיצא הדוח יארגנו לנו הפגנות כאלה והפגנות אחרות. זה בהנחה שהתיאוריה הקונספירטיבית לא קיימת. וההורים השכולים כבר יוצאים כנגד ותובעים את מה שצריך. וזה מזכיר, זה בדיוק אותו פרופיל של התנהגות. אז עמדו מאחרי זה גורמים פוליטיים, וגם היום נראה לי שיש גורמים פוליטיים שיש להם עניין. זאת אומרת, התוכנית האסטרטגית נגד אולמרט, לוחסן, דן חלוץ, לא, אני... היא עכשיו זה... התוכנית האסטרטגית, שתיים... זה הייתה תוכנית פוליטית, זה לא תוכנית אסטרטגית נגד רמטכ"ל, תוכנית פוליטית להדיח או לנסות לפגוע בראש ממשלה. אומר בני גנץ, קיבלתי את הדוח אחרי שהעיתונאים קיבלו אותו. אז אני אומר, אז הנה, אחד ועוד אחד, דרך אגב גם אז, חלקי דוח פורסם עוד לפני שהגורמים האמורים לקבל אותו קיבלו.
בקיצור, אני רק רוצה להזכיר, זה מבקר מדינה שנבחר באופן אישי על ידי ראש ממשלה. זה סוג של דז'ה-וו, זה סוג של דז'ה-וו מסוים. ובכלל, תרבות ועדות החקירה כאן, אתה יודע, אני מונה מכל דבר, זה ועדת חקירה, ועדת חקירה, ועדת בדיקה וועדת חקירה, לא נשאר זמן לעשות את העבודה האמיתית הנדרשת. אני לא יודע לאן דברים יוליכו, אני חושב גם המלחמה של 50 יום, אני זוכר שאחרי לבנון, שהייתה 30 וקצת ימים, אמרו שזה נורא, נורא והיום האורך שלה. צריך להתרגל לזה שמלחמות נגד טרור הן מלחמות מאוד ארוכות. הן לא מסתיימות. הן לא מסתיימות כי המושג להכריע טרור, שחלק מהמנהיגים בפוטנציה שלנו, או כאלה שמתיימרים להיות, חושבים שאפשר להגיע אליו הכרעה מוחלטת של הטרור, אני חושב שהם קצת מתאים, הם מדברים אל הקהל, הם לא מדברים אל המציאות, הם מדברים אל קהל מצביעים פוטנציאלי, ולא מדברים אל הקשיים שעומדים מאחרי מימוש אמירה כזו. אני לא מכיר הרבה דוגמאות של טרור מוכרע. לא אבל עליך. חברי קבינט בזמן הלחימה, והקבינט הזה ככל הנראה התנהל פוליטית ותקשורתית כמו אף קבינט לפניו. היו הדלפות תוך כדי הלחימה, השרים מרדו בראש הממשלה תוך כדי, אבל שניים מהחברים בו אומרים אתמול, גם אביגדור ליברמן, גם גדעון סער, יש דברים בגו, הסתירו. מה שאומר שישיבות דחופות של קבינט אינן עדות להתנהלות ראויה של קבינט, כי הן רק מעידות על דחיפות הישיבות ולא על תוכן הדברים הנאמרים שם. אפשר לנהל לחימה, אפשר לנהל מדינה עם שבעה אנשים, או שבאמת זה צריך להיות פורום מאוד מאוד מצומצם, שר ביטחון, ראש ממשלה, רמטכ"ל, ובכל הכבוד הראוי שאחרים יקבלו עדכון. אני חושב שראוי שיהיו יותר משלושה אנשים בפורום הזה, והקבינט צריך להסמיך מעת לעת, בהשתנות המצבים, את השלישייה הזו לקבל החלטות כפי שנעשה. אבל אני באמת, מאחר ולא ישבתי בישיבות של הקבינט הספציפי הזה, אז אני לא רוצה להתייחס קונקרטית, אני רק אומר שהתפארו בכמות הישיבות, והדיון כאן הוא על תכני הישיבות. ועל התוכן אולי נשמע מהדוח הזה שיצא. זה לא רעיון רע שתרים טלפון לבני גנץ, תייעץ לו. אין חכם כבעל ניסיון. לא, אני לא חושב, בני לא זקוק לעצותיי, ובני בסופו של דבר. בוא, בכלל לערבב את הצבא הזו, התרבות החדשה שנוצרה כאן. או, שניכם אזרחים. רק רגע. יש ממשלה שהיא מפקדת הצבא, ועל פי הנחיותיה הצבא פועל. וכדאי קודם כל לבחון את הנחיות, עכשיו הנחיה תנצחו היא לא הנחיה, הנחיה תפסידו היא גם לא הנחיה. הנחיות צריכות להיות קצת יותר קונקרטיות, קצת יותר ממוקדות. ולכן זה לא שאלה לבני גנץ, היא שאלה קודם כל לדרג המוביל, ומי שנושא באחריות הכוללת בסוף זה ראש ממשלה. זה לא רמטכ"ל, רמטכ"ל נושא באחריות על התנהלות צבא. ראש הממשלה נושא באחריות על התנהלות המדינה. צבא הוא חלק ממדינה. ראש הממשלה המכהן, שר הביטחון המכהן, הם בדיוק האנשים שחתכו אותך לאורך ולרוחב אחרי מלחמת לבנון השנייה. שיהיו בריאים, אין לי שום, באמת, אני לא מנהל חשבונאות עם אף אחד. יתרה מזו. אני חושב שמול שר הביטחון, יש לי להגיד בשני דברים אחרונים שהיו. תודה, אני זוכר, בוגי יעלון ישב פה, הוא דיבר על חטא היוהרה שלך במלחמת לבנון השנייה, אני זוכר את הדברים, הם מהדהדים לי. טוב שאתה זוכר. גם אתה זוכר אותם. אבל אני לא, אני עוד פעם אומר, אין פה התנהלות והתחשבנות. ואני אומר יותר מזה, בוגי יעלון כשר ביטחון, ההתנהלות שלו בנושא האירוע של הירי בחברון של החייל, אני מאוד מעריך אותה, אני חושב שהוא אמר דברים אמיצים, דברים נכונים, ולא חשש ממורא
המצביעים שלא יצביעו עבורו במרכז. והתפקוד בצוק איתן? אני לא ישבתי שם, לא ראיתי שם, אני לא אבקר את אבל התפקוד. אבל אתה לא אזרח מודאג מן השורה, אתה מומחה לדברים האלה. אני מומחה לדברים האלה, וחשבתי, מה שחשבתי אמרתי גם למי שהיה צריך לומר, בזמן ההתרחשות ולא עכשיו, ולהיות, אני לא מבקר המדינה, אני לא עושה ועדות חקירה. למי אמרת? יש דברים, אני לא אמר למי אמרתי, לדרגים הבכירים ביותר. קיבלו את דעתך? כנראה שלא. לא, זה לא קשור ללקבל את דעתי. א', ליושבים מן הצד, קל מאוד לעשות את הדברים יותר טוב. קשה מאוד לעשות אותם, כשצריך לעשות אותם, לא לייעץ איך לעשות אותם. הרי כולנו, כשרואים את מכבי תל אביב בכדורסל, אנחנו אומרים שיכולנו לנצח את כל העולם. אבל לא קלנו אף פעם סל ממרחק של 3 נקודות. אז אני לא מאלה שאתן ביקורת פומבית על דבר שאני לא מעורב בו. כן, בהסתכלות של בעל מקצוע, היה חלק מן הדברים אפשר לעשות אחרת, וחלק מהדברים יותר מהר, וחלק מהדברים יותר לאט. אבל חברים, מלחמה לא מתנהלת באקדמיה, ולא מתנהגת במיזוג אוויר, היא מתנהלת בבוץ, באבק, בחום, באי-ודאות הרבה שעומדת... ויש בכלל לוועדה שמתכנסת 2-3 אחר כך יכולת לעמוד על הדברים? לא. בחלק גדול מן המקרים, לא. הדבר נכון לגבי הוועדה שהייתה אחרי לבנון, והוא בוודאי, אני לא יודע מה המבקר עשה. קודם כל עברו 2 שנים, יש הבדל. הזמן בוודאי לא עוזר. הזמן עוזר לדבר אחד, לראות את הדברים בפרספקטיבה נכונה. אין מה לעשות. לו ועדת וינוגרד הייתה מתכנסת היום. אז דעתי, הייתה אומרת דברים טיפה שונים. אני לא יודע לגבי כל אחד, אבל... לגבי חלק מהם, חלק מן הדברים. אבל זה לא, מה שאני אומר שזמן, אי אפשר לשפוט תוצאות ארוכות טווח, בטווח הקצר מאוד, הקצר מאוד. ומהלכים מן הסוג הזה, אם הם ישיגו, המהלך בעזה, הוא ישיג שקט יחסי. אנחנו מדברים במושגים יחסיים ולא במושגים מוחלטים. לפרק זמן של מספר שנים, זה הרבה יותר טוב מהמציאות הקודמת, ולאט לאט מתקדמים. שערה המערכת הפוליטית, גם הצבאית, גם התקשורתית השבוע, בעקבות דבריו של סגן הרמטכ"ל יאיר גולן בטקס יום השואה. אמר סגן הרמטכ"ל דברים נוקבים מאוד על תהליכים מדאיגים לטעמו בחברה הישראלית, בחר להשוות חלק מהתהליכים האלה לדברים שנראו באירופה לפני 70 שנה, וספג ביקורת קטלנית, בייחוד מהצד הימני של המערכת הפוליטית. טעה סגן הרמטכ"ל, דייק בדבריו? במקום לדון בתופעות שהזכיר סגן הרמטכ"ל, דנים בסגן הרמטכ"ל וכבר הפכו אותו לאויב העם, כמו שהפכו את הרמטכ"ל לפני שבועיים לאויב העם, וכמו שיהפכו בוודאי כל קצין שהתבטא כנגד תפיסת העולם של חלק מהימין הקיצוני ההזוי של מדינת ישראל. מבלי להתייחס עכשיו לעיתוי ולמקום, בואו נדבר על התופעות שהוא דיבר עליהן. התופעות צריכות להדאיג אותנו. והתופעות שהוא דיבר עליהן קיימות בחלקן, ואני לא משווה אותן, לא צריך השוואה לשום גורם על מנת להיות מוטרד מתופעות שמתחוללות בקרבנו. לא לגרמניה הנאצית ולא לאף אחד אחר. ואנחנו מדברים על התופעות הללו. ואני חושב שצריך להקשיב... כשעומד סגן רמטכ"ל. צריך להקשיב למשהו, צריך להקשיב למשהו אמר. ולשאול את עצמנו, קודם כל, לשאול את עצמנו שאלה, האם מה שהוא אמר נכון או לא נכון. ואחרי זה להתבטא לגבי כל השאר.
נכון, אפשר להתווכח על העיתוי, ואפשר להתווכח על הבמה. ואפשר להתווכח האם לובש מדים צריך להגיד את הדברים. תראה, לצערי הרב, אף אחד אחר לא אומר שום דבר. ואנחנו רואים שלאחרונה, לובשי המדים הם אלה שמתייצבים כשומרי הסף של הערכים של מדינת ישראל. כי המנהיגות הלאומית שלנו לא קובעת ערכים. היא מסתכלת כל יום על מה יהיה מספר המצביעים שלי מחר בישיבה של המרכז או של הזה. במקום להגדיר, אנחנו רוצים מדינה ערכית. אבל זה לא בדיוק מצב נורמלי או רצוי. אני אמרתי שזה רצוי, אבל תאר לך שגם זה לא היה. לכן, קל מאוד להרוג את השליח. צריך להקשיב לו לפעמים. לא צריך להרוג את השליח, אבל צריך להגיד שככל הנראה, האלוף גולן איבד באותה אמירה את הסיכוי להיות רמטכ"ל במדינת ישראל. אני לא יודע את מה הוא איבד ואת מה הוא לא איבד, ימים יגידו. אני חושב שיאיר... אתה רואה את הממשלה הזו, את ראש הממשלה הזה, ממנה את האלוף גולן לרמטכ"ל אחרי התבטאות כזו? לא יודע, הוא גם... תראה, הוא ממנה מישהו ואחרי זה אומר שהוא לא ראוי, אז... אבל מי שממנה... מי שמסוגל למנה דובר שתוקף את כל העולם, יכול למנות את מי שהוא רוצה למה שהוא רוצה. אני לא חושב שיאיר גולן עשה את השיקולים האלה כשהוא אמר את מה שהוא אמר. הוא אמר דבר שישב על ליבו, וצריך לשמוע את הדברים. וכשהרמטכ"ל אמר את מה שאמר בהקשר החייל היורה, הוא אמר כי הוא חש שהוא אחראי על המסד הערכי של הצבא שלנו. ומי זה הצבא שלנו? הצבא שלנו זה מדינת ישראל. אתה יושב בבית, אתה שומע על ההפגנה, אתה שומע על שרים בממשלה, אתה שומע על חברי כנסת שהפכו את החייל היורה מחברון לגיבור ישראל. ואתה אומר לעצמך מה? שומו שמיים. זה מה שאני אומר. אני אומר לעצמי שתנו לדברים להתנהל. אי אפשר שהכיכרות יכתיבו את התוצאות בבית הדין הצבאי. מתקשר ראש הממשלה לאביו של החייל היורה. אני לא זוכר מקרה שהלכו להפגין מול בית הדין הצבאי בהתכנסותו. לא זוכר מקרה כזה ב-60. אתה זוכר מקרה שבו ראש הממשלה מתקשר לאביו של חייל שעומד למשפט בבית דין צבאי? לא. לא, אבל יכול להיות שהוא מתקשר ואני לא יודע, אני לא כל תקשורת שלו אני יודע. אין ספק שמה שקרה כאן, במקרה הראשון ובמקרה השני, זה ניצול או מיצוי של ההזדמנויות הפוליטיות על ידי היריבים הפוליטיים השונים על גבו של הצבא. כי הדיון הוא דיון פוליטי, ובמקום שיתעמתו אחד עם השני במקום שהם צריכים להתעמת, יוצאים לתקשורת, הצבא לא יכול להגיב, הרמטכ"ל אין לו את המיקרופון הפתוח בלי לקבל את האישורים, ואותו דבר לסגן הרמטכ"ל, אותו דבר לאחרים. והיו דברים מעולם, וזאת לא הפעם האחרונה. כאמור, רמטכ"ל לשעבר, מפקד חיל האוויר לשעבר, וטייס קרב, עטור ניסיון, נדבר קצת על חיל האוויר. בעוד כמה חודשים, חיל האוויר מקבל את ה-F-35, שנחשב בין הרבים למטוס הטוב בעולם. מה המשמעויות? כי ההשקעה אדירה, וגם האתגר לקלוט הוא אדיר. מה המשמעויות מבחינת חיל האוויר? חיל האוויר הישראלי שאף תמיד שיהיו ברשותו הכלים הטכנולוגיים הכי מתקדמים, ובלבד שהם גם עונים לצרכים המבצעיים, שעומדים בפניו. אני חושב שמטוס חדש של חיל האוויר לא נבחן רק בעצם המטוס החדש, אלא בתרבות המבצעית החדשה שהוא גורר את חיל האוויר אליה, כי הוא מביא יכולות חדשות, והוא מושך את כל חיל האוויר למדרגה גבוהה יותר. יש שאלות תמיד על המחיר. אני רק רוצה להבהיר דבר אחד, שזו טעות שכיחה, שחלק עושים אותה בכוונה,
אם לא יקנו מטוסים, לא יהיה תקציב הסיוע הגדול הזה מארצות הברית. תבינו שזה... האחד תלוי בשני. בוודאי. אם נחליט, אנחנו לא יכולים לקנות בזה כיתות לימוד. אנחנו לא יכולים לקנות בזה סיוע לניצולי השואה. זה מיועד לרכש ציוד צבאי בארצות הברית, נקודה. עד כמה רכישת ה-F-35 היא הצהרת כוונות ברורה כלפי האיום ממזרח, האיום הגרעיני האיראני? F-35 הוא הצהרת כוונות ברורה אל מול הצורך לחדש את צי המטוסים של חיל האוויר הישראלי. תראו, תבינו שמטוסים כמו מכוניות מתבלים בסוף. ואף אחד מכם לא היה נוסע על אוטו בין 40 שנה, אלא אם זה היה רכב לאספנות. חלק גדול ממטוסי חיל האוויר הם בני 30 שנה, חלקם 40 שנה. צריך להחליף אותם. עכשיו, לא מחליפים בשנת 2016 למודל 1970. בשנת 2016 קונים את מודל 2016. אז יש אלטרנטיבות אחרות, מעטות, לא פחות יקרות, או לא בהרבה יותר זולות, ולכן קונים את קדמת הטכנולוגיה. הוא בהחלט מביא יכולות ייחודיות מסוימות, שהן טובות לכל הזירות, לא בהכרח לזירה קונקרטית. לא קונים מטוס שישרת 40 שנה בשירות, אל מול זירה קונקרטית שיכולה להיעלם בעוד שנתיים. אז מה, אז נמכור את המטוסים? לא. אתה קונה משהו שיודע לחסות מגוון של צרכים מבצעיים. ואין ספק שמטוס חדש הוא דבר חדש ביכולות, בטכנולוגיה, במבצעיות, והוא גורר את כל המערכת למקום גבוה יותר. ישב בכיסא הזה עמוס ידלין, האלוף במילואים, ראש אמן לשעבר, אתה מכיר אותו היטב גם מחיל האוויר, לפני כחודש וחצי, ואמר בצורה מאוד מאוד ברורה, חד משמעית, ג'ינג'ית כזאת. הוא אמר, רבותיי, שלא תהיה לכם טעות. אפילו אל מול האיום הגרעיני האיראני, לחיל האוויר יש את כל הכלים להתמודד. אז? מה אתה מבקש ממני? מסכים, לא מסכים. כל מה שעמוס ידלין אומר, אני מסכים לו. כי האיום עדיין שם, גם אם ראש הממשלה מדבר עליו הרבה פחות. תראה, אנחנו לא מסוגלים... כשאנחנו שומעים את הקלטות של אהוד ברק, ואנחנו ראינו גם עוד פעם את אנחנו ה... אנחנו לא מסוגלים, רואי יקירי, לא מסוגלים לחזות מה יהיה בעוד עשור. אנחנו לא מסוגלים. אנחנו יכולים לעשות הערכות, לחזות במדויק, ועל בסיס זה לעשות את כל התוכניות? לא. אתה לא יודע מה היו התפתחויות הגיאופוליטיות. אנחנו לא ידענו לפני שלוש שנים שאסד ימשיך שלוש שנים. אני מזכיר שהיו בכירים מאוד במערכת שנתנו לו שבועיים שלושה. שר ביטחון. יפה. אז אני מציע שנהיה קצת יותר צנועים ביכולת שלנו להעריך. אבל כשראש הממשלה אני גם יכול להעריך שאיראן תהפוך למדינה כאחת ממדינות העולם. גם זאת הערכה. אי אפשר לסתור אותה דרך, אגב, בעת הזו. אבל מסוכן מאוד לבלף באזור שאנחנו חיים בו. זה מסוכן. לבלף זה מסוכן, אבל אפשר להעריך. הערכות אפשר בשפע לתת. אז לחיל האוויר יש לתאר את המציאות הקונקרטית של 81 בעיראק ושל 2007 בצפון סוריה. וכשראש הממשלה אומר, היי, כל האופציות פתוחות. תמיד נכון. לבלף או תמיד נכון לשמור את כל האופציות פתוחות? כן, כל האופציות פתוחות בוודאי צריך לשאול, עד שיהיה שלום. עם מי שלא יהיה, תמיד תזכור, תמיד אני מזכיר לך, לדעתי אני מזכיר לך את זה פעם השנייה, אני התאמנתי בטהרן ב-1972, על סימולטור של פנטומים של חיל האוויר האיראני. נו. אז היו דברים מעולם. אתה תוביל את המבנה. Who knows, אם אי אפשר, אם הדברים האלה לא יחזרו בעוד 15 שנה. לא היום, 20 שנה. אתה תראה את זה, אני לא בטוח שאני אראה את זה. אז צריך להיות קצת פחות פסקניים. יחד עם זאת, איראני איום שצריך להתייחס אליו ולהתבנות אליו.
אבל לא להיבהל ממנו. אחת הבעיות שלנו, שאנחנו כל הזמן מבילים את עצמנו קצת מעבר למידה הנדרשת. זה הכל. רגע לפני שאנחנו מסיימים, ואחרי שקבעת עבורי שקשה לחזות במיוחד את העתיד, אני רוצה לשאול אותך על פוליטיקה. מפני שהשנים שחולפות, מאז מלחמת לבנון השנייה, הפרספקטיבה, משנות בעיני רבים את התפיסה לגבי מלחמה שנראתה ככושלת, והיום מסתכלים עליה אחרת לגמרי. ודני חלוץ היה הבטחה גדולה. אבל לפוליטיקה האמיתית לא נכנסת. זה עדיין על הרדאר? גם אם הוא היה הבטחה, זה לא היה הבטחה לקיים. זה... תראה, גם אם זה עניין אותי, זה הולך ומתרחק ממני, ולא הולך ומתקרב אליי. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לחפש את הדור העתידי של מנהיגיה, והוא לא מצוי בדור הנוכחי של מנהיגיה. זה הכל. ויש הרבה אנשים טובים במדינת ישראל שההתנהלות של המערכת הפוליטית מרחיקה אותם מלרצות ולנסות ולהתקרב, ואחד מחבריי הטובים לדרך, חיל האוויר ובכלל, איציק בן ישראל, ניסה את זה, מי כמוהו טוב מלתאר בפניך את הדברים. ותשאל את קרדי, שהוא פוטנציאל הרבה יותר טוב בעניין הזה, להיכנס לפוליטיקה. עד כמה האירועים סביב, אפשר לומר, ידידך אהוד אולמרט, תרמו להחלטות האלה שלך? לא, זה לא קשור. ביקרת לא, אותו? קודם כל, אני לא אמרתי החלטות, אמרתי... כיוון מחשבה. שזה כיוון מחשבה, אין החלטות. ביקרת את אהוד אולמרט בכלא? אני מנוע. אי אפשר לבקר... יש כללים, אני לא אעלה אותך. אתה לא... אני מצפה להזדמנות. לא. אני מדבר עם ראש הממשלה לשעבר, משם. הוא מתקשר? כן, כי אי אפשר להתקשר מבחוץ. מה שלמה? בסדר. בסדר, כפוף לנסיבות, תראה. אתה לא מזהה, אתה יודע, את מה שתמיד מדווחים עליו, איזה דיכאון כזה שמי איגרא רמא לבירא עמיקתא. לא. מודאג, אהוד אולמרט, ממה שהוא רואה בחוץ? אני לא, תראה, השיחות אינן מתפקדות בדברים ה... אתם לא מדברים על כדורגל. גם על כדורגל. אבל אנחנו מדברים באמת על היום-יום. ועוד זה עוד. שיחות יש תקופות? לי לב הרבה הערכה. מדינת ישראל הפסידה את אהוד אולמרט? תראה, אם אני בוחן את אהוד אולמרט, ראש הממשלה, חד משמעית. ראש הממשלה. מיד יגידו כן, כן, כן וכן. אני אמרתי, לכן אני ממקד את זה. בהתייחסות לתפקודו כראש ממשלה, כפי שאני ראיתי, ואני חושב ש... ניכר עליך הכאב, באמת. תשמע, חבר, נשאר חבר גם אצלי. גם אם קורית תאונה בדרך. או תקלה בדרך. חתיכת תאונה. או תקלה בדרך, והיא תקלה קשה גם מבחינתי, ובוודאי מבחינתו. אבל חבר הוא חבר, לא עוזבים בצרה. לו אהוד אולמרט, בשנת 2016, עדיין ראש ממשלה, כל מה שאנחנו רואים פה מסביבנו, זה היה נראה אחרת לדעתך? לא יודע, אתה יודע, זה משהו גמר אותך, השאלות ההיפותטיות, כי... לא בזמן עם הפלסטינים. לא, כי אהוד אולמרט כראש ממשלה הוא עדיין פטריוט ישראלי מן המעלה העליונה. והמציאות לעתים יכולה להביא למצב שגם אם רן כהן ממרץ הוא ראש ממשלה, הוא מתנהל בדיוק... אהוד אולמרט לא היה מתקשר לאבא של החייל היורה. אוקיי, בדברים הללו... לא יודע. האמת, אני לא יודע, אני לא רוצה להניח הנחות שאני לא יודע לתת להם תשובות. דני חלוץ, תודה רבה שבאת. תודה לך, ויום עצמאות שמח לכולם. שלום אדוני. בוקר אור.
פותחים עם אותה שאלה ממש. האם הצבא של ישראל, ביום העצמאות שנחגוג עוד כמה ימים, טוב יותר מאשר יום העצמאות אשתקד? אני חושב שכן, לא רק בצד האסטרטגי הביטחוני, כי ברור שתסתכל על האיומים, אני את רוב חיי חייתי במדינה שהיו עליה איומים קיומיים כל הזמן, קיומיים, שנעלמו. עכשיו, זה לא אומר שלא יבואו עוד פעם. ולכן, בצד הביטחוני זה ברור, אני גם בצד החברתי הרבה יותר אופטימי ממי שישב פה לכיסא רגע לפניי. אני חושב שזה יותר עניין שקשור לאפשרות הטכנולוגית, הרשתות, הסמארטפונים, שיש לכל איזה זף חותם ומצורע, להעיף לפייסבוק איזה הכרזה, אנשים כאלה היו תמיד, להעיף איזה הכרזה, ואחרי זה מיד התקשורת קופצת עליו ומראיינת אותו, ופתאום נעשה איזו אישיות תקשורתית, וההרגשה שלנו, של רבים איתנו, שמבחינה חברתית, אנחנו הולכים ומדרדרים, היא לדעתי יותר איזה ראי, מראה טכנולוגית כזאת שמאפשרת את זה, מאשר איזה שינוי אמיתי במצבנו. אני לא רואה שום בעיה במצבנו. אני אנסה לפרשן את דן חלוץ. יכול להיות שמדובר פה על החוזן החברתי שלנו. יכול להיות שמדובר על כמות האנשים העניים, הרעבים. הרי חוסן לאומי הוא לא רק הכוח הצבאי של מדינה. וגם להם אולי יש... דבר, נתחיל רגע. הוויכוח לגבי החוסן החברתי שלנו מתחיל בתנ"ך. תפתח בבקשה את התנ"ך, ותראה, אנחנו הרי אלופי העולם בביקורת, אנחנו נתכוון העם היהודי, הרבה לפני שהייתה מדינת ישראל, ותפתח את התנ"ך, כולו מלא ביקורת כזאת. מי שחושב שזה התחיל השנה או לפני שנתיים, אז אני לא יודע איפה הוא חי. איך אנחנו יודעים שזה היה קרבה מהתנ"ך? כי כתבו את זה בתנ"ך. איך אנחנו יודעים שזה היום? כי כל אחד בפייסבוק אומר את זה. זה הכל. איך אנחנו לא ידענו, או לא היינו עורנים כזה כל כך לפני 25 שנה? כי לא נכתב הספר לעניין הזה, אבל כשאתה מסתכל, שאני אזכיר לך את הוויכוחים שהיו פה, הוויכוחים שהיו פה במלחמת העצמאות, על כל התופעות שאנחנו מדברים עליהן היום. לכן אני אומר, זה עניין תרבותי עמוק אצל היהודים. הביקורת היא חלק ממה שנותן לנו הרגשה רעה, אבל היא תנאי כמעט הכרחי, כמעט חיוני להתקדמות שאנחנו מתקדמים בכל השטחים, כי בלי הביקורת אתה כל הזמן נשאר במקום. הזכרת, אמרת, גדלתי במדינה שבה היו איומים קיומים על ישראל, משמע היום, לדעתך, אין איום קיומי על ישראל. נכון. היום זה לא אומר שלא יכול לצוץ בעוד 3 שנים או בעוד 2 שנים. זה לא מה שסיפרו לנו על האיראנים, אדוני. גם על האיראנים הנושא טופל. האיראנים היה להם פרויקט גרעיני, שמטרתו הייתה לבנות פצצה גרעינית, שהוא כמובן איום קיומי על מדינת ישראל. או אולי לא קיומי, אבל איום כזה שהוא בלתי נסבל בעינינו. זה טופל בדרך אחרת ממה שממשלת ישראל רצתה. בדרך של הסכם, שלפחות נגיד ב-10-15 שנה הקרובות מסיר את העניין מעל הפרק. אז תמיד יהיו כל מיני חוכמולוגים שיגידו בוא, מה יקרה בעוד 10 או 15 שנה, וזה באמת אף אחד לא יודע. אבל לפחות בשנים הקרובות, האיראנים את מה שהיה להם, רובו נלקח מהם, ואת מה שנשאר הוא בפיקוח שלא היה כדוגמתו, לדעתי אין לו אח ורע בכלל פיקוח באיזשהו מקום בעולם על איזשהו דבר. כן, אבל את הפיקוח הבינלאומי אנחנו כבר ראינו איך מופתעים פתאום. לא נכון, תן לי דוגמה. הייתה את ההפתעה הצפון קוריאנית בסוף שנות ה-90. לא נכון. האמריקאים היו בהלם שוק ותדמה. לא נכון. פגשו יום אחד מעצמה גרעינית מתחת לאף. לא נכון. כל אחד מספר סיפורים. בכלל, הזיכרון הוא כנראה משהו... הצפון קוריאנים חתמו על הסכם עם האמריקאים, ובשלב מסוים הודיעו, דרך אגב זה יכול לקרות מחר באיראן גם, שהם מבטלים את ההסכם, שום הפתעה לא הייתה פה. הם ביטלו את ההסכם, הם חתמו ל-NPT, שזה ההסכם הידוע, הודיעו שהם מבטלים את ההסכם וחוזרים לבנות מחדש את היכולות הגרעיניות שלהם. זה דרך אגב יכול לקרות לכל מדינה שחתומה על הסכם, כולל לאיראן גם בעוד 2 או 5 או 100. ואז נחזור למצב שהיינו בו לפני 5 שנים,
נחזור לאותו מצב. זה יכול לקרות, זה מזרח התיכון, כמו שאנחנו יודעים, הכל פה נזיל. אבל שום הפתעה לא הייתה. נהפוך הוא, בעניין האיראני, היו שני מקרים שבהם האיראנים ניסו לרמות בגדול, היו הרבה מקרים קטנים, אני מדבר רגע על הגדולים. הבנייה, קודם כל של הבנייה של המתקן בנתנז העיקרית, הם לא הודיעו עליו לעולם, למרות שהם חתומים על ה-NPT. ואותו דבר אחרי זה בפורדו, המתקן השני מתחת להר, זה מה שמכירים, שניהם התגלו על ידי הפיקוח. לא האיראנים נדבו אותם לציבור. ואתה אומר, ולכן ההסכם, זה סתם סיפורים. ואתה אומר, ההסכם הוא בעצם מחזיר את האיראנים אחורה, או עוצר את ההתקדמות של תוכנית הגרעין האיראנית. עד כמה לפעילות הישראלית הייתה השפעה? על ההסכם? על העצירה של תוכנית הגרעין האיראנית. לא, יש, האיראנים מנסים, הראשית, נגיד ההוראה לעשות פרויקט גרעיני ולהגיע לפצצה, ניתנה בסיום מלחמת עיראק-איראן, זאת אומרת, אנחנו מדברים כבר לפני 25 שנה בערך, משהו כזה, 20 שנה נגיד. האיראנים ב-20 שנה האלה התקדמו מאוד לאט. בין היתר הם התקדמו מאוד לאט בגלל כל מיני תקלות שקרו להם בהשראת התערבויות כאלה ואחרות, כמו מפעם לפעם איזה מדען התפוצץ באופן ספונטני, או איזשהו ציוד נעלם לו, או כל מיני דברים מהסוג הזה, כולל הווירוסים הידועים של הסטאקסנט. והנטייה האובדנית הזו של מדעני הגרעין האיראני, עד כמה היא השפיעה, עד כמה היא יצרה, האם תוכנית גרעין באמת תלויה באיש זה או אחר? זה תלוי מאוד בשלב. יש שלבים שבהם בהתחלה, הפרויקט שאתה מנסה לעשות, אם הוא מאוד חדשני וייחודי, הוא תלוי במעט מאוד אנשים, שאז פגיעה באנשים יכולה לעזור. בשלב מסוים זה כבר לא עוזר, הקהילה נעשית רחבה מדי, אתה יודע, מישהו יצא, מישהו אחר בא ממקומו. האיראנים בכל אופן התקדמו יחסית לשאר אומות העולם שאנחנו יודעים שהשיגו נשק גרעיני, התקדמו מאוד לאט באופן יחסית להם, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, האמריקאים עשו את הפעם הראשונה שמישהו עשה פצצה, הם עשו בערך בשלוש שנים. אחר כך אני מסתכל על הרוסים, סדר גודל דומה, נכון שהם קיצרו קצת הדרך, כי היה להם חלק מהידע האמריקאי, הם גנבו אותו. אחרי זה אתה מסתכל על הסינים, על ההודים, על כל מי שזה, אף אחד לא לקח לו יותר מחמש שנים. לאיראנים 20 שנה והם לא הצליחו. לכן אתה יכול... וזה הישג לא מבוטל של קהילת המודיעין הישראלית. אתה יכול להניח שזה קשור, אני לא יודע אם זה... זה קשור להתערבות העולמית, זה לא רק ישראל, אבל זה קשור להתערבות העולמית. ואותו וירוס אמריקאי-ישראלי שמכה במחשבי תוכנית הגרעין האיראנית, עד כמה הוא השפיע והצליח... לא לעצור, אבל לעכב. קודם כל, רק שיהיה, כן, אחת הבעיות שיש לנו בתחום הזה שנקרא לוחמת סייבר, זו בעיה שאנחנו קוראים לה בעיית הייחוס, זה כשאתה מוצא את הווירוס, הוא לא כתוב לא בעברית ולא באנגלית. הוא כתוב בשפת מכונה. ולכן כשאתה אומר אמריקאי-ישראלי, זה מה שאתה מצטט מהתקשורת. עכשיו, אין משהו בווירוס שמצביע על זה שהוא אמריקאי-ישראלי. זה לשים את זה רגע בצד. למה אנשים אומרים אמריקאי-ישראלי כולל אתה? כי אומרים, זה ההיגיון נותן. כן, ההיגיון אומר, מי יש לו את היכולת, מי יש לו את הרצון, מי יש לו את הכוונה. יש כמה מומחים לא מבוטלים ש... גם אצלהם רק ההיגיון עובד. לא עובד כאן שום דבר, אף אחד לא משאיר בתוך התוכנה של הווירוס, לא משאיר עקבות, אלא אם... לא משאיר דגל ישראל קטן מתנופף. אלא אם, אבל אני אזכיר לך למה אמרו ישראל. כי אמרו שאם אתה לוקח את השורות תוכנה וקופץ כל איזה שורה חמישית, יש לך ראשי תיבות שושנה, שזה כידוע רמז לשושן גם, הבירה, איראן ועברית ושם, הנה לך, זה ככה בערך זה עובד. עד כמה אבל הווירוס, תן לי רגע לחזור באיזו מידה שם. הווירוס הזה עיכב את התוכנית, להערכתך? אתה לא יכול לדעת כמה הוא עיכב אם אתה לא יודע ממתי הוא שם. זאת אומרת, הוא נחשף ברגע מסוים, וברגע שהוא נחשף, לקח עוד איזה שנה שאתה יכול להגיד, אוקיי, לקח שנה עיכוב עד שהתגברו עליו, סידרו אותו, הוציאו אותו, ניקו את המערכת ממנו. שנתיים אחרי זה היה וירוס דומה, שני, שהוא פחות מפורסם, תמיד כולם זוכרים מהראשון שנחת על הריח, אף אחד לא זוכר מהשני. ספר את זה לבאז אולדרין. כן.
וכתוצאה מהדבר הזה, אתה יכול להגיד, הנה, אז נגיד, שנתיים, שלוש, אנחנו יודעים שהם התעסקו בדבר הזה. אז קהילת המודיעין הישראלית מעניקה למקבלי ההחלטות הרבה זמן, כי היא מעכבת, היא עוצרת. אבל כל זה לא עזר. זאת אומרת, במקום לעשות בחמש שנים, האיראנים התקדמו לאט, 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 ולקח להם 20 שנה. אבל הם הגיעו למצב לפני כחמש שנים כבר, שבו הם נמצאים איזה חודש מהסוף. זאת אומרת, לאט לאט, עם כל העיכובים, אבל הגיעו למצב שאם הם היו רוצים, לוחצים על הכפתור, חודש, והיה להם פצצה. שם הם עצרו, האיראנים עצרו, לא כוחות חיצוניים עצרו אותם, מכל מיני סיבות. כי הם יודעים שזה קזוס בלי, כי הם יודעים שברגע כן, שהם נותנים ודאי. את ההחלטה אחד הסיבות, הזו... אחד הסיבות זה האיומים המפורשים של מדינת ישראל גם, וגם של האמריקאים בזמנו, שזה קזוס בלי, שאחריו יבואו המטוסים, הישראלים, האמריקאים או שאר העולם, ויפציצו אותם, לא רצו את זה. סיבה שנייה חשובה, אולי לא פחות, זה הגל השני של הסנקציות, שנעשו פתאום אפקטיביות, והחריבו את כלכלת איראן. כתוצאה מה... אז מה שאתה מתאר פה, זה משטר היתולות, סופר פרגמטי. נכון. כזה... שאחרי שאנחנו אומרים שמדובר בפונדמנטליסטים איסלאמים, פנאטים דתיים, הם רואים את הריאל האיראני קורס, הם מבינים את האיומים, והם אומרים, תעצרו. נכון. מה מפליא בזה? אתה צריך, אני מצליח להם, אתה לא מצליח להבין את הפרגמטיות של המשטר האיראני, כך וקרא, תעשה גוגל, תחפש, זה נקרא נאום כוס התרעלה בעברית, שנואם חומייני, עוד לפני חמינאי, החומייני המקורי, נואם במג'לס, בבית הנבחרים האיראני, ובו הוא מסביר למה צריך להיכנע ולהסכים להפסקת מלחמת עיראק-איראן. הרי האיראנים ראו את המלחמה הזאת, כאילו העיראקים תקפו אותם, והם רק מתגוננים, והסכימו לקבל את התנאים העיראקים. אז תקרא את הנאום הזה. אז נכון שמבחינה סגנונית, הכל זה אללה ינצח ויום אחד אנחנו, הכל מלא כאלה פסוקים פנאטיים, תקרא להם. אז אתה קורא בתוך, הוא אומר ככה, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד יותר, הכלכלה קורסת, הצעירים לא מתנדבים לצבא. אנחנו צריכים להתחיל, נוצר... פתאום אני מבין. תקרא בבקשה את הנאום הזה. שהשליטה שלך בחומר היא כזו, שלדעתי אם אני מנחית אותך בלב טהרן, אתה מנווט שם בלי ווייז. בכל אופן, תן לי לסיים את הנקודה. אחרי שהוא מתאר את כל הנימוקים הפרגמטיים, הכלכליים, הזעם שהציבור מתחיל להרגיש כלפי השלטון, כל דברים האלה, הוא אומר, לכן, דרך אגב, אחד הנימוקים, זה מעניין, הוא אומר, האיראקים גם נתמכים על ידי האמריקאים, ואנחנו אולי את האיראקים יכולים לנצח. את האמריקאים לא נוכל לנצח אף פעם, עד שלא יהיה לנו פצצת אטום. זה מחזיר אותי לעניין הקודם. ואחרי שהוא אומר את כל זה, הוא אומר, לכן צריך לשתות את כוס התרעלה, לכן הוא תמצא אותו בגוגל תחת העניין הזה, לשתות את כוס התרעלה ולהסכים. המשטר האיראני, שהוא מאוד פנאטי מהצד הדתי, הוא מאוד פרגמטי בהחלטות שהוא מקבל, אחרת הוא לא היה עושה את ההסכם הזה. דיברנו מנהרות עם דני חלוץ, דיברנו F-35, אבל באמת, החזית אולי ה... לא רוצה לומר המאתגרת ביותר, אבל ודאי המסתורית, טכנולוגית ביותר, היא חזית הסייבר. ושם מתנהלת, ככה בשקט, פשוט מלחמה יומיומית. נכון, שם מתנהלת מלחמה יומיומית, שדרך אגב, לצערנו, ככל שאנחנו מבינים היום יותר אחורה את העניינים, היא כבר בת כ-20 שנה, נעשתה בזמנו על ידי מספר מועד של גורמים, שרק היום אנחנו מבינים כמה לפעמים סבלנו ממנה בלי לדעת בזמנו מה, דוגמה. מה היה. אני לא יכול לתת דוגמאות כי הן בעיקרן לא פומביות, אבל כשאנחנו היום מחסנים את המערכות החשובות שלנו ודואגים לניקויים מכל מיני וירוסים, אנחנו... אתה פתאום מגלה שאריות. מוצאים עוד שיירים. נכון שזה לא המדינות מסביבנו, וזה לא ארגוני טרור, אלא רק כמה
שחקנים מאוד בודדים, בעלי יכולות כאלה, אבל זה לא מלחמה שנולדה היום. למזלנו, מדינת ישראל בתחום הזה התעוררה מספיק מוקדם. מוקדם זה אומר שכבר משנת 2002, שזה אומר לפני 15 שנה, כבר משנת 2002 יש מדינת ישראל הקימה פונקציה שתפקידה לדאוג להגנת הסייבר של המערכות הקריטיות במדינה. קריטיות זה אומר חשמל, מים, כל הדברים הללו. בעקבות 2010, הסיפור הזה של הסטאקסנט האיראני, שפתאום כל העולם נעשה מודע, גם אנחנו הבנו שעכשיו שהעולם כולו מודע, גם אנחנו צריכים לעלות מדרגה, והוקם המטה הסייבר הלאומי, לפני שנה הוקם רשות הסייבר להגנה של המרחב האזרחי כולו. וגם לראשונה הכרנו את המונח לוחמי סייבר. ובתוך צהל כל הדברים שצריך לעשות. ואני יכול להגיד לך שבערך פעם בשבוע אני מקבל הזמנה לפגישה עם איזושהי מדינה אחרת, ואני לא מדבר על מדינות מרכז אפריקה, כן? לא מדינות כאלה. אלא כולל מדינות כמו ארצות הברית, או אנגליה, או צרפת, או גרמניה, מראשי המדינה, שבאים ואומרים, אנחנו רוצים ללמוד מה בדיוק עשיתם אצלכם בסייבר. מעצמת סייבר. מעצמת סייבר. אז אם נתמקד באיום הסייבר, מהו, או מי היא, מהו איום הסייבר החמור ביותר על מדינת ישראל, מאיכן הוא מגיע? אז ברוך השם לא חסרים פה איומים. אם אתה מדבר... ופה נזכיר, פה אין גבולות. כן, אין גבולות, וגם... פה זה ארגונים נכון, ומדינות. אתה צודק, ארגונים, מדינות ובודדים, וגם מבפנים. כי כשאתה מדבר איום סייבר, התכוונת אולי יותר איום מהרמה הלאומית, אבל תזכור שחלק גדול מהפעילות הסייבר היא פשע. אולי אחרי זה ידובר על זה, היא פשע. יש היום, אף אחד לא לוקח יותר... אנחנו מדברים באמת על האיום ה... כן, אף אחד לא לוקח יותר מסכה ורובה והולך לשדוד בנק. כן, שדדו עכשיו איזה 81 מיליון דולר מהבנק בבנגלדש. דרך הפד של ניו יורק. רק בהוראות בתוך המרחב הווירטואלי הזה של להעביר טרנזקציות. שמע, אם אתה יודע להעביר סוויפטים כמו שעשו אצל הבנגלדשים, אתה תקבל בדיוק 94 מיליון דולר לחשבון שלך. דרך אגב, יש לי תחושה שאתה יודע. מה שיותר חשוב, שאם אני יודע, שנדע איך שלא יעשו את זה לנו. אבל באמת ברמה הלאומית. עכשיו, אם אתה מדבר ברמה הלאומית, זאת אומרת, תשתיות הביטחוניות, החשמל, המים, התחבורה, הרכבות, כל הדברים שבלעדיהם אי אפשר להסתדר ברמה הזה, אז שם... אני אגיד לך ככה, אני אדרג את המדינות אולי לפי היכולות. קודם כל זה מדינות. בראשם עומדת כמעט גאון. בבידוד מזהיר, כן, מעל כולם, רוסיה. לא סין, שכולם מדברים עליה. כולם מדברים עליה כי הם לא מספיק מתוחכמים. ולכן הם נתפסים. ולכן יש הרבה תקשורת. אז כל הזמן מדברים על סין. אבל קודם כל עומדת רוסיה, ולצידה פחות או יותר, קצת פחות אולי, זה ארצות הברית, שלמזלנו היא מהצד שלנו ולא מהצד הנגדי, אבל סייבר זה סייבר. ואחר כך מגיעות מדינות כמו למשל איראן. איראן התעוררה מאוחר יחסית, זה ב-2010. זה לא לפני הרבה זמן, אבל היא התעוררה. והיא משקיעה את המשאבים ומקימה את היחידות. ורוסיה של פוטין היא איום סייבר יומיומי על ישראל. רוסיה של פוטין היא איום סייבר על כל דבר שיש לו מחשב, לא משנה איפה הוא. אני לא חושב שהם עושים דרך אגב... גם עלינו. גם עלינו. אני לא חושב שהם עושים הבחנה בין... כשאני מתקין בפעם הבאה אנטיווירוס של קספרסקי, אני צריך לחשוב על זה. קספרסקי, שאירחתי אותו באוניברסיטת תל אביב, שאלתי אותו, מה יצא לו מכל ה... הוא עשה הרי את הפרסום לחשיפה של הסטאקסנט. מה יצא לו בזה? זה הווירוס שהתגלה במחשבי תוכנית הגרעין האיראנית. שאלתי אותו, מה יצא לך מכל הדבר הזה? הוא אומר, מה זה יצא? האיראנים אמרו לי שזה בא מהתוכנות אנטיווירוס שלי. הוא עשה את זה בשביל להצדיק שזה לא בתוכנות אנטיווירוס שלו. דרך אגב, המשפט שאני מוכרח לצטט ממנו,
הוא אומר לי, ההאקרים הכי טובים בעולם הם רוסים. חלק חיים ברוסיה, חלק בישראל. וחלק על מדים של צהל. וחלק בישראל. אני מצטט. להערכתך, וזו הערכה מלומדת, מול כמה מתקפות סייבר משמעותיות, משמעותיות, עומדת מדינת ישראל כמדינה מדי יום? זה תלוי ביום. זה היפה בממוצע. אם אנחנו סופרים בזה גם את הטרור והפלסטינים, לא רק את ה... אז מדברים ביום רגיעה נורמלי מול התשתיות הקריטיות. אנחנו מדברים בערך על 200 אלף התקפות, ובמצבי חירום, כן, שיש באמת גל כזה, זה יכול להגיע לשני מיליון. ביום. וכשאתה מסתכל על ה-200 אלף האלו, כמה מהן הן באמת משמעותיות, מאתגרות, כאלה שאתה יודע, מצלצלות בפעמונים. אין כמו טיימינג, רבותיי, זה תוכנן מראש. מעט. ומה זה קרה מעט? הרי זה תלוי מאוד במערכות ההגנה שלך. אם אין לך מערכות הגנה, קח לדוגמה את ההתקפה הכי טריוויאלית שעושים מפעם לפעם כל שנה בסביבות אפריל, ארגון אנונימוס מכריז, זה תמיד סביב השביעי שמיני באפריל, השנה בשביעי שמיני לאפריל אנחנו מוחקים את ישראל מהרשת. ההתקפות האלה נעשות בשיטה כזאת שהיא אף פעם לא עושה נזק. לא, אני מדבר על... רגע. אותה התקפה בדיוק שנעשתה ב-2007 נגד אסטוניה, טאלין ואסטוניה, שיתקה לשלושה שבועות המדינה כולה. זאת אומרת, אז זה בהתקפה מזיקה או לא? אפשר עם אותה התקפה בדיוק לשתק מדינה לשבועות, אם אתה לא נערך לה מראש ולא מתקין את כל האמצעי הגנה מראש. ולכן אני אומר לך, מתוך אלה, בסוף שאני מנפה ואני אומר, כמה חדרו את כל חומות ההגנה שלנו, והגיעו פנימה ועשו נזק, אז מדובר על אחת אולי בכמה ימים, שעשתה חדרה מספיק עמוק, שאנחנו נצטרך לטפל בה... ולצד הזה, צד שני. יש גם את הצד התוקף, היוזם, שהרי ישראל אינה רק במהלך של בלימה והתגוננות. זה שאלה? מה בעצם מחפשים? מחפשים יכולת מכה שנייה, מחפשים בעיקר ריגול? לא, יש מדינות... כי מסוכן מאוד, אם ארצות הברית תגלה מתקפת סייבר ישראלית... אני אגיד לך כך. יש מדינות, אני מדבר באופן כללי, יש מדינות שהמטרה העיקרית שלהן בסייבר היא להשיג מידע. סין היא בראשן. הם לא חודרים למערכות המחשב של כל העולם, כולל ארצות הברית, כולל ישראל, בשביל להרוס לנו משהו, אלא בשביל לדעת, החל ממידע מסחרי. ריגול תעשייתי. תעשייתי וכלה במידע ביטחוני, מה שקראנו בשפה הרגילה תמיד, ריגול. רק שהיום עושים אותו באמצעים כאלה. יש מדינות, הדוגמה הכי טובה, האירוע האחרון המשמעותי היה בדצמבר האחרון. דצמבר האחרון, כשעלה הסכסוך בין רוסיה ואוקראינה למעל רגע רמה מסוימת, הרוסים רצו לאותת לאוקראינים שהם מעוצבנים, אז הם שיתקו לשש שעות את החשמל באוקראינה. נעים. במערב אוקראינה, אם אני להיות יותר מדויק. שש שעות בלי חשמל. אחרי שש שעות הם אמרו, אוקיי, החזירו. עכשיו, זה כבר יכולת, היא לא ריגול. זה אומר שחדרת לתוך המחשבים שמבקרים את הפקת החשמל באוקראינה, שתלת שם משהו, יכול להיות שתלת אותו שנה קודם, והוא מחכה לפקודת הפעלה ליום שאתה רוצה להשיג איזה אפקט, כמו במקרה הזה. עכשיו, זה יכולת מרמה אחרת. יש פה ושם פרסומים בעיתונות שהתגלה גם במערך החשמל בארצות הברית, עקבות של אותה הטכנולוגיה הרוסית הזאת, כן? שזה די מעצבן. אצלנו עדיין לא התגלה. אצלנו, אמרתי, מ-2002 יש גוף מיוחד שזה תפקידו עלי אדמות, זה היה בהתחלה בשבק ועבר לאחרונה לרשות החדשה שהוקמה של הגנת הסייבר, שתפקידה למנוע את זה. אבל אם אתה לא מודע לזה ולא עושה את זה, אז זה יכול להיות דברים מהסוג הזה גם. ורואים שאריות גם של פעילות אמריקאית?
אני לא יודע, יש הרבה פרסומים בעיתונות שהאמריקאים השתמשו בפעילות סייבר לאסוף מודיעין, בעיקר לשכת ראש הממשלה, אתה בטח זוכר את זה. זה מישור אולי של המודיעין, זה לא, וזה מישור אחרים, כללים אחרים. אתה לא צריך אבל את התקשורת כדי לדעת על הדברים האלו. בישראל אתה צודק, מספיק לקרוא את העיתון. דיברתם פה רבע שעה על דוח שעוד לא פורסם. או, בוודאי שהוא פורסם. בדיוק, הוא לא פורסם, אבל כל אחד כבר קרא אותו. כן, דוגמה. אתה יודע, אני פתאום חושב, ככה, אתה יודע, הדברים מחלחלים, תוך כדי שאנחנו מדברים על כך שראש הממשלה טס כמעט כל חודשיים לקרמלין לדבר עם פוטין, וכולם מהללים את שיתוף הפעולה, חיל האוויר, יחידות הבקרה האוויריות של ישראל ורוסיה, וזה בזמן שאתה מתאר פה פעילות סייבר רוסית, פשוט יומיומית. הרוסים התחילו, אתה יודע, התיעוד, האירוע הראשון, שבו ההאקרים נתפסו, זאת אומרת, מוכח מה שנקרא, לא אירוע השערות, כי השערות, כל הזה, ההאקרים נתפסו, ועמדו למשפט, והוכנסו לכלא, האירוע הזה, זה קבוצת האקרים שפעלה ממזרח גרמניה, האקרים פושעים דרך אגב, שאחד מהם היה מהקגב, שהפעיל אותם, חוץ ממנו, הם לא ידעו שהם עושים ריגול באמריקה, הם גנבו סודות גרעין אמריקאים, הם עמדו למשפט ב-86. 86, זאת אומרת 30 שנה מהיום אחורה, תראה מה הרוסים עשו 30 שנה מהיום אחורה. ולשאלה שלי? עולם הריגול הוא כזה תמיד היה. תראה, מדינות, מפה לפעם... אתה אומר, פוטין פעיל פה... עולם הריגול... ברמה יומיומית. עולם הריגול זה אתה צריך להבין, מדינות מרגלות לא רק אחרי אויבות מוצהרות שלהם, אלא גם אחרי כאלה שהם במחנה שלהם, בשביל לדעת כל הזמן מה קורה. אבל זה ככה היה מאז, הזכרתי מקודם את התנ"ך, מאז התנ"ך. אני רוצה לגעת בנושא החלל, שגם עליו במידה מסוימת אתה מופקד. ישבה פה לפני 3 שבועות ענבל קרייס, היא סגנית מנהלת מפעל החלל הישראלי, והיא נתנה תחזית מדאיגה מאוד ביחס לעתיד תעשיית החלל הישראלי, ככה במילים מנומסות תקפה את הדרך חזון והתקצוב של תעשיית החלל הישראלי, שלצד הפעילות האזרחית שלה, נקרא לזה, היא גם מרכיב סופר קרדינלי ביכולת המודיעינית של ישראל להציץ ולדעת מה קורה במדינות אחרות. כן, טוב, מכיוון שבין יתר תפקידי אני גם יושב ראש סוכנות החלל, אז אני יכול להבין שגם תקפה אותי בעצם, אם אין... למרות זאת, אני חושב שהיא יותר צודקת מהיא לא צודקת. עם עברה קטנה אחת. פעילות החלל של ישראל, אנחנו בונים לוויינים גם לענייני מודיעין וגם לענייני תקשורת. פעילות החלל של לוויינים ממשפחת לווייני הצילום והמודיעין... נכנה אותם הלוויינים הצבאיים. הם לא רק צבאיים, הלוויינים האלה התחילו כלוויינים צבאיים. והפכו להיות נכס מאוד מבוקש בשוק העולמי לצרכים של שמירת הסביבה, חקלאות. אתה רואה את אותו לוויין שהוא מצלם, אתה יכול בסקירה אחת להגיד איפה יש מים, איפה אין מים בגידולים, איפה, או כל מיני דברים כאלה. ועדיין נכנה אותם הצבאיים. הם לא צבאיים, אבל הם מבוססים על אותו הטכנולוגיה. אלה הלוויינים שמסביבים בסביבות גובה 500 קילומטר סביב כדור הארץ. בזה יש פעילות ישראלית ענפה, עם הזמנות, מספיק הזמנות, והתעשייה הישראלית לא סובלת פה מחוסר בהזמנות. יש מישור שני, שהוא המישור של לווייני התקשורת. זה הלוויינים גדולים יותר, הם נמצאים במסלול גיאוסטציונרי, מה שקוראים, גובה 36,000 קילומטר מעל כדור הארץ, והם לוויינים שהייעוד שלהם הוא בעיקרו מסחרי. זאת אומרת, לווייני התקשורת הם אלה שמעבירים את ה... את הערוצים של הטלוויזיה לכל אחד לביתו מחוץ לארץ. הם לוויין תקשורת כזה עכשיו. והתעשייה הזו באמת בסכנה קיומית? התעשייה הזאת בישראל,
היא סובלת ממחסור בהזמנות. אנחנו ללוויני התקשורת אנחנו קוראים עמוס, שם כללי, עמוס 1, 2, 3, 4, חברת חלל תקשורת קונה אותה מתעשייה אווירית, ואחרי זה מוכרת את השירותים שלה לעולם. 1, 2, 3, 4 זה היה ככה. ב-5 חברת חלל תקשורת החליטה, היא קיבלה הצעה זולה יותר. מהרוסים דווקא? מהרוסים דווקא, ולא מתעשייה אווירית. ללוויין הזה אמרנו ביי ביי. ולכן היא קנתה את 5 בתעשייה אווירית, וכמו הרבה פעמים שאתה קונה בהנחה, הלוויין הזה הפסיק לעבוד זמן קצר אחרי שהוא היה בשמיים, בחלל. ועמוס 6, כלקח מהדבר הזה, חזרה חלל תקשורת לקנות את עמוס 6 מתעשייה אווירית. זה הלוויין שעומד להיות משוגר עכשיו. הוא הלוויין שדרך אגב פייסבוק, מרק צוקרברג, קנה חלק נכבד ממנו בשביל... ואין הזמנה ללוויין נוסף למעשה. ואין אחריו יותר הזמנות. עכשיו צריך, בעניין הזה צודקת אינבל, מיום בתעשייה אווירית במפעל החלל, צריך לדאוג לכך שיהיו עוד הזמנות. עכשיו, מכיוון שהתחום הוא מסחרי, עד היום ההזמנות באו כולן על רקע מסחרי, ולכן פה צריכה אולי, ואנחנו עובדים על הדבר הזה, פה צריכה אולי הממשלה להתגייס ולהגיד, אוקיי, בשביל לא להכניס את התעשייה למשבר, אנחנו צריכים לעזור להם. בחצי הדקה שנותרה לנו, אנחנו באמת קצרים בזמן, אמרה קרייס פה, והיא עמדה בראש פרויקט החץ 3, היא אמרה, הטיל הזה מעניק הגנה הרמטית על מדינת ישראל מאיום הטילים הבליסטיים. האומנם? לא, בחיים אין הגנה הרמטית בשום דבר. עד שכבר ישנו בשקט מנושא אחד. אתה יכול לרגע, תראה, כיפת ברזל מעניקה הגנה הרמטית? אתה רואה שלא. אבל במלחמת לבנון השנייה ירו עלינו 4,200 רקטות, כן? ונהרגו לנו בערך מהרקטות, אני מדבר מהרקטות, משהו כמו איזה 60 איש. בצוק איתן, שגם עליו דיברתם מקודם, ירו עלינו 4,500 רקטות, נהרגו בסך הכל אזרחים, עכשיו אני מדבר בזה 5, 4 מהם ממרגמות, 1 מרקטות. אז ירדנו מ-60 ל-1. אז זה הרמטי? לא, זה לא הרמטי. עדיין נהרג לנו בן אדם אחד. אבל בחיים, כשאתה מגיע לרמה מספיק סבירה, כן? אז זה מספיק טוב. הסיכוי שיפגיעו בנו טילים, שמשוגרים, מאיראן או מאיזה מישהו עוין, יחד עם החץ 3, הוא יורד כבר לרמות האלה של אחת מתוך כמה מאות או משהו כזה, שעם זה אפשר לחיות, למרות שזה לא הרמטי. אז אנחנו קצת יותר רגועים. האלוף יצחק בן ישראל, תודה רבה שבאת אלינו לאירוע שבת תרבות באר שבע. תודה, אדוני. כעת אני שמח להזמין את המפכ"ל לשעבר, משה קרדי. בבקשה, אדוני. אני קצת נעלב שאף אחד לא שותה היום את המים שאני מוזג, אז תן איזה לגימה, תן לה מערך איזו תחושה טובה בחייך. זה מהשבוע הזה או משבוע שעבר? פותח באותה שאלה, ברשותך, אדוני. האם הצבא של מדינת ישראל טוב יותר ביום העצמאות הזה ממה שהיינו בשנה שעברה? תראה, זה מאוד תלוי בנקודת המבט והפרספקטיבה, ומכיוון ששני אלה שקדמו לי דווקא באו מהניסיון הביטחוני, אני ברשותך אולי אקח את זה קצת לנקודה אחרת, ולא רק הם דרך אגב, אני רוצה לבוא ולומר לך שאני חושב שאחד הטעויות של מנהיגנו לאורך השנים הייתה העובדה, ואתה הזכרת את החוסן הלאומי, הראייה שהוא המחשבה שהחוסן הלאומי בנוי בעיקר מהמימד הצבאי ומהאיומים החיצוניים. ואני טוען שחוסן לאומי בנוי בין היתר גם מהאיומים הפנימיים ומהמימד החברתי-כלכלי, מקום שבאופן טבעי הקריירה שלי התמקדה בין היתר בצד הזה. אז נכון, אני מסכים, הם גם מומחים יותר גדולים ממני. אם אנחנו מנתחים היום את האיומים החיצוניים, אז כבר מזמן יש לנו שלום עם מצרים ושלום עם ירדן, סוריה לא רלוונטית, האיראנים שמענו שב-15 שנה הקרובות גם לא רלוונטיים, נותרנו עם חמאס ועם החיזבאללה, שעם כל הכבוד הם לא מהווים איום קיומי על מדינת ישראל. יחד עם זאת, מהצד השני, כשאנחנו מסתכלים פנימה לתוך החברה הישראלית,
ואתה שואל אותי אם התקדמנו, לא, אז בניגוד אליהם אני אומר שאנחנו מדרדרים, כי יש משהו שלדעתי מחרסם בנו מבפנים יותר מכל דבר, זה הלכידות החברתית. המצב שבו השסעים בחברה הישראלית הולכים ומתרחבים כמעט בכל תחום, בין ערבים ליהודים ובין חילונים לדתיים ובין פריפריה למרכז ובין בעלי ממון וחסרי ממון ועשירים ועניים וכו', מביאים אותנו לקוטביות שלאורך כל השנים, חוסנה של מדינת ישראל, גם במצבים הקשים ביותר, והיינו במלחמת יום כיפור וכו', נבנתה מתוך הלכידות החברתית שלנו. והלכידות הזאת, בהשוואה למה שהייתה שנה שעברה, לצערי הולכת ומתפוררת. חוסר היכולת שלנו להכיל דעות של אחרים, חוסר היכולת שלנו להבין גם את האחר שחושב אחרת, לדעתי מגיעה לרמות שלא ידענו בעבר. הזכיר לפניי פרופסור בן ישראל, ואני חולק עליו את העובדה שהטכנולוגיה היא מראה של המציאות, אז אם הוא היה אומר שהיא זכוכית מגדלת, הייתי מקבל, אבל לא, היא מראה. והמראה משקפת לנו את המציאות. אתה שוחחת קודם עם שני קודמיי, במיוחד עם דן חלוץ, על ההתבטאות של סגן הרמטכ"ל. אז בוא נשים רגע לצד את העיתוי ואת הניסוח וכו', שבהחלט הוא מקום לוויכוח אם כן או לא, אבל כשאני כאזרח היום מביט בתגובות, משוטט ברשתות החברתיות, רואה איך מגיבים על מישהו אלוף בצהל וסגן הרמטכ"ל, ואני אתן לך פוסט שמסתובב ברשת שהוא הרבה יותר חמור, תמונה של ארבעה אנשים, של בוגי אלון כשר הביטחון, גדי אייזנקוט כרמטכ"ל, סליחה, בני גנץ כרמטכ"ל עדיין, גדי אייזנקוט דאז כסגן רמטכ"ל, ובמקרה גם יאיר גולן, כשמאחוריהם מתנוססת הכותרת, תדע כל אם עברייה את בימי מפקידה, וכותבים שהלה זבלים שצריך לצלוט אותם ולתלוט אותם בקיר, אז אני לא מבין את המחשבה איך אפשר לומר, איך אנחנו יכולים לומר, או מישהו מקרבנו יכול לומר דברים כל כך קשים, על ארבעה אנשים למעלה מ-30 שנה סיכנו את חייהם לטובת הביטחון של כולנו. זו מציאות שאני לא מסכים שידענו אותה בעבר, היא מאוד מאוד קשה, ואם בעבר נרצח אצלנו מישהו על מעשה, אז אנחנו בדרך שאולי נרצח מישהו על דעה. ולכן מצבנו יידרדר. ברשותך, אנחנו עוברים לסוגיות מקצועיות ומנצלים את העובדה שנמצא פה על הבמה באמת מומחה ביטחון פנים ומשטרת ישראל. אתה הובלת את ההתנגדות למפכ"ל חיצוני למשטרת ישראל אחרי פרישתו של יוחנן דנינו ורצף השערוריות של השנים האחרונות. אני לא הובלתי, אני הייתי בין המתנגדים, לא להבאתו בהכרח של, קודם כל כן, בואו נתחיל מהעובדה. אני חשבתי כמו אחרים שמשטרת ישראל היא גוף מקצועי, שמי שצריך לנהל אותה ולהניג אותה זה מישהו מבפנים, כמו שלא יעלה על הדעת שלצהל יביאו רמטכ"ל ניצב, לא היה נכון להביא למשטרת ישראל מפכ"ל שבא מבחוץ ברמה האידיאולוגית העקרונית, כשאנחנו מדברים על מצב שהוא רגיל. ההתנגדות אז גם נבעה, אני אזכיר לך, מהמועמד שהביאו לעניין, אנחנו לא מדברים על רוני אלשיך, אנחנו מדברים על גל הירש בזמנו, שזה הייתה לדעתנו ולדעתי החלטה שהיא לוקה בסבירות, בלתי סבירות ברמה הקיצונית, לחשוב שמי שמכיר את הארגון הזה ואת הצורך שלו, להביא מישהו מהמימד הזה. אתה יודע, אני פותח סוגריים, השבוע גל הירש נחקר באזהרה במשטרת ישראל, אם הדבר הזה היה קורה כשהוא בדרגת רב ניצב, עוד מבוכה נקרא לזה כך. לא, הוא לא היה ניצב, הוא היה כבר מפכ"ל נחקר, אבל אם הדברים... אבל לא, חס וחלילה, אין לי שום דבר ראשי נגד גל הירש, אני חושב שהוא תרם הרבה לביטחון המדינה. אני מדבר על עצם הרעיון, ליכולת להבין, או בוא נגיד ככה, משטרת ישראל היא גוף כל כך מקצועי וחשוב לחברה הישראלית, כדי שאנחנו נעשה בו כל מיני ניסויים כאלה ואחרים. ובכל זאת, ואתה אמרת את זה, יש מצבים שבהם גוף נמצא במשבר, כמו משטרת ישראל בשנה החולפת, שדרך אגב היו בעבר גם בשבק וגם במוסד, ובמצבים כאלה כנראה שאין ברירה אלא להביא מישהו מבחוץ, וכך קרה, ובלבד שיש לו את היכולות ואת הניסיון להשלים רק את פערי המידע, אבל לא את היכולת הניהולית והמקצועית. ולרוני אלשיך, המפכ"ל החדש, יש את היכולות האלו לטעמך? אני חושב שאין מה להשוות בנקודת הפתיחה בין מועמדותו של רוני אלשיך למועמדותו של גל הירש, כשאני מסתכל על ניסיון של כל אחד. צריך להבין, תראה, רמטכ"ל
ראש מוסד וראש הבק הם אולי יותר חשובים לביטחונה של מדינת ישראל, אבל תפקידו של המפכ"ל הוא הרבה יותר מורכב משלושתם, ואני אסביר לך גם למה. לשלושת אלה שהזכרתי לפניי, יש משימה מאוד ברורה והיא אחת. התכלית, יש לנו אויב, צריך להגן מפניו ואולי גם להשמידו. למפכ"ל אין אויב, אין יריב, הוא בכלל צריך להגן על הציבור, הוא ממש מולטי סיסטם שעובד כמעט מולו מול הערכות, מערכת אכיפת החוק עם פרקליטות, בתי משפט, יועץ משפטי לממשלה, מערכת הביטחון, מוסק, שב"כ, צה"ל, הוא בכלל משרת את הציבור, לא אדונו, ואל מול כל זה אתה לא יכול להגיע אם אתה לא מביא איתך ניסיון, ידע שצברת במהלך השנים. ואתה מזהה איזה תהליך של שבקיזציה שעוברת משטרת ישראל? לא, אני חושב שמוגזם להשתמש בביטויים האלה. רוני אלשיך הגיע עם ניסיון ניהולי בשבק, שגם השבק, אם אנחנו נדבר על סדרי הגודל, זה לא משטרת ישראל עם כל הכבוד, המשטרה היא... אתה יודע, השבק מתנהל בחשיכה מוחלטת. וזה יתרון גדול. נכון. הוא לא מכיר תקשורת. נכון, אז זה בדיוק... הוא לא יודע מגע עם עיתונות. הוא לא יודע מגע עם תלונות של הציבור. לא, לא, אז לכן... אף אחד לא מחייג מעל השבק. לא, אז רציתי לומר לך, בניסיון שעשיתי השוואה בין ראשי הארגונים, שאתה יודע, אם חלילה, או אם יש תקלה במוסד, אף אחד מאיתנו לא ידע. אם יש תקלה בשבק, אף אחד מאיתנו לא ידע, ואם מישהו איתנו ידע, גם יצא איסור פרסום ולא נדע. ואני מכיר תקלות בסדר גודל הרבה יותר גדולות ממה שקרו במשטרת ישראל. בשבק. כן. כאלה שלא התפרסמו. שלא התפרסמו. בשבק היו תקלות גדולות יותר, שאינם פרשת קו 300. זה טבעי, שאינם... בוא נגיד ככה, אני אקח את זה לאחרת. לכאורה, כל פיגוע שהתבצע ולא סוכל הוא תקלה, נכון? בעצם הגדרת המשימה. או, יש הבדל, יש הבדל בין כישלון מבצעי, חמור ככל שיהיה, ובין ניצב אחרי ניצב, שלא מסוגל שלא לגעת באקוז של המזכירה שלו. רגע, לפני שנכנס לצד הפרסונלי, אני אומר, אם לצורך העניין ברמה המבצעית, היה לך מידע על משהו שהולך להתרחש, ידעת, ולא מנעת אותו, בין היתר כי קרה מה שקרה, זה תקלה. אבל מה שאני רוצה לבוא ולומר, שהשבק, דרך אגב, הצבא כנ"ל, אנחנו מכירים גם לא מעט תקלות, אבל אנחנו גם מאוד סלחניים, משום שהצבא זה אנחנו, ילדינו, אנחנו שירדנו בצבא, ואנחנו מקבלים גם אם התוצאה הייתה חמורה. אנחנו מדברים עכשיו על צוק איתן, אפרופו. אבל במשטרה אין סלחנות, במשטרה אין בלמים, ובמשטרה מספיק היכולת של אדם אחד מתוך 30,000 איש להשפיע על דימויה ותדמיתה של המשטרה היא קריטית ולא קיימת בשום ארגון אחר. זאת אומרת, והיא קורית, אין מה לעשות, כי זה חלק מהמציאות. זאת אומרת, ואתה ניסית לשאול אותי, המפכ"ל החדש לומד מהר מאוד שבין תקלה לבין הצורך שלו להגיב על החשיפה, זה עולם אחר, זה לא שבק. אבל כשהמפכ"ל אומר לקצינים שלו, במילים פשוטות, אתם יותר לא מדברים. וכשהוא, לתפקיד דוברת המשטרה, לוקח אזרחית, אפילו לא קצין מבפנים או קצינה מבפנים שמכירים את המטריה, אלה אמירות קשות מאוד נגד הארגון. לא, קודם כל הוא בא בתפיסה אחרת, וזכותו להביא גישה שבאה ואומרת, תראו, המפקדים שיעסקו בעבודה ולא יחצנו את עצמם בתקשורת, כי כשהם עוסקים ביחצנות הם לא עוסקים בעבודה. יש מי שיגיד ידבררו, שזה דין וחשבון לאזרח. רגע, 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 רגע. ידבררו הדוברים. ואז תשאל השאלה הבאה, אבל אם הדוברים שנמצאים הם בכלל בעלי מקצוע שיודעים לדברר כמו שצריך לדברר. רגע. עכשיו בוא אני אומר לך את הדבר ואת המסקנה שאני הגעתי אליו אחרי כל הניסיונות שלי במשטרה וכמו שאני מסתכל אליהם היום בדיעבד. כי גם אני בתקופתי הבנתי וזיהיתי את נקודת התורפה של המשטרה, חוסר היכולת לטפל בתדמית ובדימוי שלה. דרך אגב, אני רוצה להגיד לך שהפער בין יכולתה של המשטרה לדימוי של האמיתי הוא לא הוגן, הוא בלתי נסבל, אבל הוא קיים. לך היה דובר או דוברת מבחוץ? רגע, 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 רואי, רואי, רואי. המסקנה שהגעתי אליה ברבות השנים עכשיו, שלא קיים בעולם שום גוף מקצועי שעוסק ביחסי ציבור ובתקשורת, שיכול לטפל בדימויה ובתדמיתה של המשטרה, מלבד דמותו של השוטר. זאת אומרת... רגע, רגע. מה שאתה אומר... זאת אומרת, אני אומר, במקום להתעסק בתדמיתה... מה שאתה אומר, אדוני המפכ"ל לשעבר, זה שאין פה בעיה בשיווק, יש פה בעיה במוצר. יפה. אני רוצה לומר ככה, שבמקום להתעסק בדימויה ובתדמיתה של המשטרה ואיך אנחנו משווקים אותה, בוא נשקיע בדמותו של השוטר. אם המוצר, כמו שאתה מגדיר אותו, יש בו בעיה, לא קיימת שום חברה שתמכור אותו כמו שצריך. ולכן,
זה העיסוק המרכזי. היכולת שלנו להבין... אתה יודע, אני מתעקש פה על משרת הדוברות, מפני שהיא משרת אמון, והיא מלמדת הרבה על היחס שבין המפכ"ל לתקשורת. אתה יודע, כשהמפכ"ל החדש לא מוצא אף קצין או קצינה בארגון שיכול לתת בהם אמון, כשהוא אומר, אני אביא דובר... לא, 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 זה לא אמון. דובר מבחוץ, שיעשה את העבודה, או הוא אומר דברים קשים מאוד על הארגון בראשו הוא עומד. לא, אני לא מסכים איתך. דווקא אני מופתע שאני שומע את השאלה ממך, משום שאתה היית אולי צריך לייצג את העובדה שדוברות והסברה זה משהו מקצועי. זאת אומרת, מי שפיקד על תחנה בדימונה או בבאר שבע, לא בהכרח יודע להיות דובר, הוא יודע להילחם בפושעים, הוא לא יודע לדברר. אני רוצה לדעת שדובר משטרה הוא קודם כל שוטר ואז דובר, ולא קודם כל דובר ואז שוטר. יפה, ואז אנחנו נבוא לשאלה הבאה בעצם. אתה אומר, אוקיי, אז תביא לי דובר או דוברת ממשרד האוצר או מרשות הדואר או מכל מקום אחר, אז הם יודעים לבטא ולנסח מאוד יפה, אבל מחר תשאל אותם שאלה על תיק חקירה, והם בכלל לא ידעו לתת לך את התשובה. אבל הם בחרים לא ראו חדר חקירה גם מבפנים. רגע, אז אני אומר, אני לא... הדיאלוג הזה שקיים לאורך השנים, האם הדובר צריך לבוא מתוך הארגון ומחוץ לארגון, במבחן התוצאה, 30 שנה, שני הדברים לא הצדיקו את עצמם בתוצאה. אם אנחנו בתוצאה, אז נכשלנו גם כאן וגם כאן. ולכן אני אומר שבסופו של דבר, הדובר הכי טוב של המשטרה זה השוטר. אם השוטר יבין שהוא משרתו של הציבור ולא אדונו, אם השוטר יבין שהוא צריך לתת שירות לאזרח כי הוא מגן עליו ומשרת אותו, זה הדובר הכי טוב של המשטרה, אין לנו שום דובר אחר. מה היה קורה אם החייל היורה בחברון היה השוטר היורה בחברון? הוא עדיין היה הבן של כולנו? אתה יודע, אתה... זה בדיוק מתקשר לשאלה, השבוע אמרתי את זה בהקשר דומה לשאלה הקודמת שלך, בסלחנות שבין היכולת שלנו לתת לחיילים לבין לתת לשוטרים. קודם כל, התשובה היא חד משמעית לא. הוא כבר היה נצלב בכיכר העיר, ואני לא צריך להביא עוד הרבה דוגמאות אחרות של חוסר היכולת שלנו להבין טעויות של שוטרים אל מול חיילים. שוטר אבל עוסק בעניין אחר, בניגוד לחיה, זאת אומרת, שוטר, כפי שאמרתי, תפקידו המרכזי הוא לשרת ולהגן על האזרח. הבעיה שלנו בחברה, או תפקידה המרכזי של המשטרה, הוא לאתר בתוך החברה את אלה שמנסים להפר את הסדר החברתי, ולהוציא אותם החוצה. זה ממד אחר לגמרי, זה ממד אזרחי, זה לא ממד צבאי, למרות שבשנים האחרונות, כמו שאתה יודע, שוטרים, ובמיוחד שוטרי המג"ב, מוצאים את עצמם במציאות לא פחות מורכבת מהמציאות שבה נמצאים החיילים, ולא בכדי נאמר כבר על ידי מקצוע, שבאמת, אם בסופו של דבר, את הפעילות הזאת, האזרחית שעושים חיילים, היו עושים שוטרים, כנראה שהתוצאות גם היו יותר טובות. שוטר היה ממושמע יותר. לא בהכרח ממושמע יותר, יותר מקצועי. תשמע, אתה לא יכול להפקיד, לא בכדי הצבא, לאורך שנים, מתעקש, לא לוותר על פלוגות משמר הגבול ביהודה ושומרון. יש הבדל עצום בין שוטרי משמר הגבול, שזה המקצוע שלהם, שיטור במגזר, בתוך מקום שיש בו ריבון אחר, לבין חייל, בן 18 או 19, שרק אתמול היה בתיכון, שאתה מפקיד אותו בצומת כזאת או אחרת, לטפל בבעיות שהן בעיות שיטור, הוא לא נבנה לצורך העניין הזה, ואז הקושי להתמודד הוא הרבה יותר גדול. עוברים נושא. מדינת ישראל, 2016, מדינה מושחתת? אז אני אענה בהגדרה, מי שאמרה פה חנית כן, אז אני אנסח את זה ככה. ממרום גילי וניסיוני, אני אגיד את המשפט הבא ותקשיבו טוב למה שאני אומר. מדינת ישראל היא לא מדינה מושחתת, אבל מדינת ישראל היא מדינה שיש בה הרבה שחיתות. ורגע, אני ידעתי שזה מה שיהיה, אבל אני אגיד לכם רגע מה ההבדל. ההבדל הוא לא בסמנטיקה. אני אגיד לכם למה ההבדל הוא לא בסמנטיקה, תראו. מדינה מושחתת, בתפיסת עולמי ובהגדרה שלי, היא מדינה שבה מתקיים קשר בין ראשי מערכת אכיפת החוק לבין השלטון המרכזי. במדינת ישראל, שמשטרת ישראל יכולה להרשות לעצמה לחקור את נשיא המדינה, את ראש הממשלה, את שריה, חקיה ושופטים מעולינים, לא ניתן להגדיר אותה כמדינה מושחתת. מה שאתה אומר זה שבמדינה מושחתת, ראש ממשלה לא היה נכנס לכלא ולא נשיא מדינה, בדיוק. מפני שרמת השחיתות הייתה כל כך מרקיעת שחקים ש... לא, לא, אני מגדיר מדינה מושחתת במקום שיש בה קשר בין מערכת אכיפת החוק לשלטון המרכזי. פה, כשאנחנו, משטרת ישראל... יש לנו, אני יודע שזה נשמע מוזר, במיוחד אל מול, אתה יודע, החמלה הטבעית, אבל יש סיבה לגאווה בכך שמדינת ישראל כן הכניסה נשיא וראש ממשלה לכלא על הפשעים שהם עברו? אנחנו צריכים להתגאות בזה?
אם יש לי שתי דקות, אני אספר לך, אני לא אכנס לדוגמה הזאת, אבל אוקיי. אנחנו צריכים להתבייש ולהיות גאים ביחד, תלוי מאיפה אנחנו רוצים להסתכל על זה. אתה יודע, יש כזה מדד עולמי שמדרג את רמת השחיתות. פעם בשנה הארגון הזה יוצא ואומר, ישראל נמצאת במקום ה-37, 39, ומיד קמים פרשנים ואומרים, השחיתות גדולה יותר. הם לא מבינים בכלל מה המדד הזה מודד. המדד הזה מודד את כמות החקירות של השחיתות השלטונית באותה מדינה. לפי המדד הזה, סיציליה במקום הרבה יותר טוב מאיתנו. משום ששם מעולם אתה לא יכול לחקור ראש ממשלה, נשיא מדינה וחברי כנסת. אז סימן שהם לא מושחתים, נכון? כי אתה מסתיר... לא. אנחנו צריכים להיות גאים שיש לנו משטרה שחוקרת את כולם, אזרח הקטן ועד ראש הממשלה, שווים, ואם יש צורך, מעמידה את כולם לדין. זה חוסנה של מערכת אכיפת חוק, שבעצם רואה את כולם שווים. בדקה שנותרה לנו. אנשים לא יודעים, אבל כשאני מחייג אליך, אז שומעים את השוטר אזולאי, את השיר. כן. ואולי זו הבעיה, שבדימוי שלנו, זה השוטר מהסרט של קישון, טוב לב, אבל קצת טמבל, בביצוע המיתולוגי של שייקי אופיר. תשמע, קודם כל בוא נזכיר לאלה שלא מכירים, שאתה מחייג אליי, לפני שאתה שומע את השוטר אזולאי, אתה מחייג את המספר 050-100-100. וכששאלו אותי למה בחרתי את המספר הזה, 100-100, זה מפקל שאני סוחב אותו כשהייתי מפקל, אז אמרתי, תראו, כל הזמן אתם מתלוננים, כשאתם חייגים 100 לא עונים לכם. תחייגו אליי פעמיים 100, אני מתחייב לענות לכם. וכן, הוא מלווה בשיר, משום שזה דרך אגב שיר שתמיד מלווה את מסיבות המשטרה בפרדות כאלה ואחרות, הוא נוסטלגי, אבל לא, אני רוצה להגיד לך, שדמותו של שייקי אופיר היום בפרספקטיבה ראויה לדיון הרבה יותר מעמיק, האם באמת לא הגיע הזמן קצת לחזור לאותו שוטר, אותו שוטר שידע והכיר אותה תכונה, שמכיר את האנשים ומטפל בהם כחלק מקהילה ולא שוטר כחלק... שוטר מקוף. שוטר מקוף, כמו שמוגדר, כן. אז זה הספקלו קצת נוסטלגית, אבל השיר יפה, נכון? הכי יפה. זהו. הכי יפה. למה הבעיה שלי? שכל פעם כשאני עונה למישהו, אז הוא אומר לי, רגע, למה ענית? תן לי לשמוע עד הסוף. אז אני אומר, טוב, נתק, חייג עוד פעם, אני... משה קרדי, אני מתנצל על קוצר הזמן, אנחנו נאלצים לסיים. תודה רבה, אדוני. תודה רבה, תודה רבה לכם.